שלום שלום וברכה לכם, אנחנו שמחים להיות איתכם שוב. והפעם, כשהתוכנית הזאת תשודר עליכם ותשמעו אותה לראשונה, היא תהיה בוודאי בחודש אלול. בחודש אלול, אני רוצה לשאול שאלה על המילה אלול, ועליה לפתח את שיחתנו היום, ולבנות את זה כמצע רעיוני לחודש הבא. אבל ברשותכם, הקדמה קצרה. אולי שתיים. הקדמה ראשונה, מעשה היה במלך, שחשקה נפשו בכל החוכמה שבעולם. נו, איך הוא יכול להשיג את כל החוכמה בעולם? הוא שלח את היועץ הבכיר שלו, עם סכום אגון של כסף, ללא מגבלות, פנקס צ'קים פתוח. ואמר לו, אתה יכול לקחת כמה שנים שאתה רוצה, אבל תביא לי בבקשה את כל החוכמה שבעולם. יצא היועץ וחזר אחרי 10 שנים, שיירה של 100 גמלים עמוסים לעייפה בספרים עבי קרס. מתייצב לפני מלכו, אדוני המלך, הרי כל החוכמה לפניך. מסתכל עליו המלך ואומר לו, תגיד לי, אתה חושב שאני סתם אדם שיש לו זמן בידו? אני יכול לקרוא כאן 100 ספרים עבי קרס? אני מלך, אני עסוק מורשה. יש לי תעודה שאני עסוק מורשה, כל הזמן עסוק. אז מה אדוני המלך מצפה ממני? בבקשה, הוא אומר, תמצאת לי את כל החוכמה, אם אפשר, לספר אחד. טוב, עבד על זה 5 שנים, ויום אחד הוא מתייצב לפני המלך, ואומר לו, אדוני מלך, אני מוכן. הוא מביא לפניו ספר רב קרס, 10,000 עמודים, כל אות כתובה בצורה כל כך קטנה, כמות שלא תאמן כיסופר. מסתכל על זה המלך, ואומר לו, תגיד, אתה לא מבין? אני עסוק מורשה, אתה חושב שאני יכול לקרוא את כל הספר הזה? אז מה אדוני המלך מבקש? אני מבקש שתתמצת לי את כל החוכמה במילה אחת. 3 שנים עבד היועץ. הוא מתייצב בפני המלך, והמלך אומר, אתה מוכן? כן. אני בא לשמוע. כן, מהי החוכמה במילה אחת? ידידי היקרים, לפני שאני אתן אותה, רק קחו לעצמכם כמה שניות, נסו לחשוב, אם אתם הייתם צריכים לתת את התשובה, החוכמה במילה אחת, מה תאמרו? אני משוכנע שיש לכם תשובות מצוינות, תשובות נפלאות. אני, צר לי שאני נאלץ לצאת את תשובתי שלי, או בעצם תשובת היועץ. אמר היועץ, אדוני המלך, החוכמה במילה אחת, גזר. גזר? מסתכל עליו המלך, גזר? מה זה? אני לא מבין. אדוני המלך, אתה אמרת לי מילה אחת, אני לא יכול להסביר יותר. אין לי אפשרות להשתמש יותר מילה אחת. אומר לו המלך, אתה יודע מה? וכמה זמן אתה כן יכול להסביר לי? 2 שעות. בבקשה. אדוני מלך, בוא איתי בבקשה. הם יוצאים מן הארמון, ניגשים אל האורווה המלכותית, לוקחים 2 סוסים אבירים, ומיד מזנקים עליהם ויוצאים לדרכם ברכיבה. יוצאים מן הפלך, פלך העיר המלכות, מגיעים אל השדות רחוקים, והשדות מלאים עלווה ירוקה. קופצים מן הסוסים, והסוסים מלחכים בכל פה. כל כך נהנים לאכול מן העלווה הירוקה. והמלך תמה ועיניו מביאות את התמיהה שלו. נו, הסתכל היועץ אומר, אדוני מלך, הסתכל מה אני עושה. הוא מתכופף, וברגע אחד הוא שולה מן הקרקע, אחרי שהוא תופס בעלים הירוקים, ניחוש אחד ידידי מה הוא שולה? צדקתם. גזר. הוא מוציא גזר ואומר לו, הנה, הרי לפניך. בבקשה תסביר לי, אומר המלך. אדוני המלך, החוכמה איננה כמו עלים ירוקים הנמצאים בפני השטח. את זה גם הסוסים יודעים לגלות. הם מלחכים בכל פה, אוכלים ונהנים, וזהו, ותו לא. כדי להגיע לחוכמה, צריך לחפור. כדי להגיע לחוכמה צריך להעמיק ולהגיע עדיה. והסיפור הזה יהיה בשבילנו הקדמה להרבה הרבה פתרונות שניתן, אבל במיוחד בפתרון של היום. מדוע חודש אלול נקרא אלול? זו שאלה תמוהה שאם היו כאן עכשיו, או אולי כן, מאזינות, מורות ללשון, מומחים ללשון, היו אומרים לי שהשאלה לא במקומה. ומדוע? להווה ידוע לכם שבתורה עצמה אין שמות לחודשים. כתוב החודש הראשון, השלישי, החמישי, העשירי, הם רק מופיעים במספרים. ואם כך, אז איך יכול להיות שיש שמות? גם זו לא תשובה קשה. כשעזרא עלה מבבל והעלה יחד איתו 42,300 אנשים, אז הוא העלה את שמות החודשים מבבל. זה שמות שהם בשפה שנקראת שפה ארמית. נו, אז מה? התשובה היא שהארמית היא שפה אחות מאוד דומה במהותה לשפת לשון הקודש, יש בה הקשרים. ולכן אני מרשה לעצמי לחקור את השפה הזו, שנקראת השפה הארמית, במילים מסוימות כדי להעשיר לנו את האוצר שלנו. ולהווה ידוע לכם, ולא רבים יודעים,
הרבה מהמילים שאנחנו משתמשים בהם בחיי היומיום, הם בעצם מילים ארמיות. רק דוגמה קטנה. להשתדל. להשתדל זה ארמית. להשתדך זה ארמית. וכן הלאה וכן הלאה, ואני חוזר לדוגמה שלנו. מכיוון שכך, הרשו לי לבצע חקירה מיוחדת על מילה אלול, ואני עומד לתת לכם חמישה פירושים שונים. חמש שיטות שונות להסתכל על מילה אחת. ועוד נזכור שהכל הקדמה למפגשים שיהיו לנו בשבועיים הבאים על נושא עמוק, מרתק ומעניין בפני עצמו. אלול, דבר ראשון, התרגום, כלומר, התרגום של לשון הקודש לארמית, אומר אלול, אלול זה התרגום למילה לתור את הארץ, לחפור את הארץ, לחקור את הארץ. אז באמת דבר מעניין. אלול פירושו לחקור, לתור, לחפור, לחפש, להעמיק. וזה דבר נפלא. כשהמרגלים הגיעו לארץ, הם כתוב בתרגום, יעללון, הם באו לחקור ולתור את הארץ. ואנחנו נצא לתור עכשיו. והרי קראנו לדברים שלנו גם תר מילים, לתור אחר המילים. אז אנחנו כאן תרים פירושים נוספים. ויודעים שדבר ראשון בחודש אלול, כולנו יוצאים לטיול, למסע, לתור, שלוקח לנו 30 יום, ובו אנחנו תרים ומחפשים, חופרים ומעמיקים. אבל השאלה, את מה? וכאן אנחנו באים לדבר השני. אלול אותיות א', ל', ו', ל'. אני מתעלם לרגע מהאות ו', שהיא אינה אות השורש. גם לה יש חשיבות, ודאי, אבל אני לוקח את שלוש האותיות שבשורש. א', ל', ל'. האם ידעתם שבלשון הקודש יש שתי אותיות שמבטאות לימוד במהותם? האות ל', פירושה ללמוד. יש תלמיד, יש מלמד, יש ללמוד. האות ל' פירושה לימוד. ובאמת, האות ל' היא האות הגדולה ביותר מכל האותיות, כשכותבים אותה. היא גבוהה מכולם כמגדל גבוה. היא נמצאת באמצע האותיות, ב-22 אותיות במרכז, משקיפה על ההתחלה ועד הסוף, ונמצאת כאות גדולה במיוחד, במילה וישליכם שבחומש דברים, שכתוב שמה את נבואות התוכחה כשעם ישראל יצא לגלות. והאות למד מודגשת, ואומרים המפרשים, היא גדולה יותר כדי להדגיש שהלימוד גדול צריך להיות לעם ישראל. איך קרה שיצאנו לגלות? איך קרה שנזרקנו מארצנו? מה עשינו לא טוב? איך אפשר לשפר? איך אפשר לחזור? כל הדברים האלה מחייבים לימוד. האות למד פירושה לימוד. ואם יש פעמיים את האות למד במילה אלול, הרי יש כאן לימוד כפול. לימוד בעוצמה, בהעמקה יתרה. אבל האות א', האות א', גם פירושה לימוד. ההלפכה חוכמה ובינה כתוב באיוב. היום אנחנו מסבירים שלאלף זה לאלף כלבים, לאלף חיות. אבל זה מושג לא נכון של העברית, ממש לא נכון. לאלף לא פירושו לעשות דבר כמו תוכי. לאלף חוכמה ובינה פירושו להפך. לגרום לאדם להיות בר אוריין, אדם שלומד ויודע. והראיה היא שמקום הלימוד, ושוב אנחנו משתמשים בטעות במילה הזאת, אבל מקום הלימוד לשפות, לשפה העברית, נקרא אולפן. אז קודם כל זה מקום לימוד. אבל גם זה לא נכון, כי זה לא מקום הלימוד לשפה העברית בדווקא. אלא איך קוראים למקום שבו לומדות בנות, למשל, אולפנה. אולפנה, מקום הלימוד. אם כך, אין לך מילה בלשון הקודש, שפירושה לימוד יותר מאשר האותיות של אלול, א' לימוד ולמד לימוד ולמד לימוד. וזה יוצא מן הכלל. זה יוצא מן הכלל שאפשר לראות את הלימוד. אז יש לנו תיאור וסיור, חקירה, חפירה, ויש לנו לימוד ולימוד ולימוד. אבל עדיין אנחנו שואלים, בצדק, אבל את מה ללמוד? וכאן אני זורק את הפצצה, הפצצה הגדולה. רק אני אקדים בשני דברים. דבר ראשון, מחקר שנעשה באמריקה, בספר איך יוצרים, איך משיגים ידידים, שיצא לפני 100 שנה, מסופר שם על מחקר שנעשה בארצות הברית, על ידי ציטוט לשיחות טלפון, ותמלולן, לקלוט תמליל זה לכתוב את כל המילים שמופיעות בשיחות הטלפון.
ורצו לבדוק איזו היא המילה שמשתמשים באנשים יותר מכל מילה אחרת בעולם. האם אתם יכולים לנחש, ידידיי, איזו מילה היא השימושית ביותר בכל השפות? והתשובה היא, אולי לא מפתיעה. אולי כן, אינני יודע. התשובה היא המילה אני. גילו שאנשים את המילה, במילה אני משתמשים יותר מכל דבר אחר. גם לכך אני אסביר בשבוע הבא, הסבר גדול בשימוש הקלוקל, הלא נכון של המילה אני, ובשימוש הנכון של המילה אני. אבל ודאי שזה נכון שמשתמשים במילה אני, לאין שיעור יותר מכל מילה אחרת. עכשיו בואו תראו פלא. אמרנו שאנחנו צריכים לחקור, לחפור, ללמוד, אבל את מה אנחנו לא יודעים? א', למד, למד. למד בגימטריה 30. למד שנייה בגימטריה 30. 60 ביחד. א', 61. אני, א', נון, י'. נון 50, וי' 10, וא', 1. וביחד, 61. השורש של המילה אני, השורש של המילה אלול, הלל, זו הגימטריה של המילה אני, וזה יוצא מן הכלל. את מה אני צריך לחקור בחודש אלול? את האני שלי. תגידו את דבר קל. רבי יונתן אייבשיץ, הגויין המופלג הזה שעליו סיפורים רבים מאוד על חוכמתו מאז שהוא היה ילד קטן ומעלה, הגאון הזה אמר פעם, ואמר לי אדם חכם, יש שני דברים, אחד הקשה ביותר לכולנו, ואחד הקל ביותר לכולנו. שוב אתם יכולים לחשוב מה הוא יכול היה לומר. אני משוכנע שיש לכם תשובות טובות. אבל הקשיבו בבקשה ידידיי מה הוא אמר התשובה שלו. הדבר הקשה ביותר לאדם זה להכיר את עצמו. והדבר הקל ביותר לאדם זה לרמות את עצמו שהוא מכיר את עצמו. האדם עולה לחלל, מטפס לגובה מרומים. הוא רץ ובורח עוד יותר גבוה ועוד יותר גבוה. הוא יודע על גלקסיות שלמות, הוא יודע על שביל החלב, ואולי גם שביל הקפה. אבל הוא כל כך לא יודע מי הוא, מה זה ומי הוא האני שלו. את זה הוא לא יודע. וכיוון שהיהדות יודעת זאת, שזה דבר כל כך קשה, היא נותנת לנו חודש בשנה להקדיש אותו למסע, מסע מופלא, היכרות עם האני שלי, עם עצמי. ואספר לכם כאן סיפור שימחיש למה זה כל כך קשה. מסופר שהיה פעם בחור מפוזר בצורה בלתי רגילה. הבחור הזה היה מאבד כל דבר. מעולם הוא לא ידע איפה הוא הניח משהו וכדי למצוא אותו. וכתוצאה מכך הוא הסתבך בכל מקום. הוא היה מאחר לכל מקום. הוא היה קובע פגישות עם חברים. הם קבעו ב-9, הוא היה מגיע ב-10:30. הוא היה קובע מקום אחד, מגיע למקום שני. פשוט מבולבל ומפוזר בצורה נוראית. והוא החליט שזה לא יכול להימשך יותר. הוא חייב לשים לדבר סוף. ומה הוא יעשה? לשם כך, הוא החליט לילה אחד להשתנות. לפני לכתו לישון, עלה לו, הוא הגה רעיון מדהים. הוא לקח רשימה וכתב. דבר ראשון, כשהוא הוריד את הנעל ימין, הוא כתב נעל ימין מתחת לכיסא. ונעל שמאל מתחת למיטה. המכנסיים במקלחת. והחולצה על הכיסא. וכך הוא פירט כל פרט, כל פריט, כשהוא הוריד אותו ושם אותו במקומו. 19 פריטים, הרשימה הוא שלמה, והוא הולך לשכב על מיטתו וללכת לישון. ופתאום הוא נזכר, רגע, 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 הדבר הכי חשוב שכחתי. איזה יופי שנזכרתי, הוא אומר לעצמו. הוא מתעורר, מליק את האור, ובמספר 20 ברשימה הוא כותב, ואני במיטה. שמח ומאושר, הוא הולך לישון. בבוקר השעון מצלצל ב7, וכמו שהוא רצה, הוא התעורר מיד, הוא קופץ מן המיטה, ונזכר ברעיון הגאוני שלו. הוא לוקח את הרשימה ונעל ימין, מתחת לכיסא, ונעל שמאל מתחת למיטה, והמכנסיים במקלחת, והחולצה על הכיסא, וכך הוא אוסף פריט אחר פריט. וב7:10 הוא סיים 19 פריטים, והוא כל כך מאושר שהוא יכול עוד רגע אחד לפסוע מחוץ לביתו ולהתחיל את היום כמו שצריך. ואז הוא נזכר, ברשימה היו 20. הוא חוזר ומסתכל ברשימה, ואני במיטה. ועכשיו הוא הולך לחפש. ויש אומרים, שהוא מחפש עד היום הזה, את האני הזה, איפה הוא נמצא? כי הוא לא מצא אותו, כי הוא לא היה במיטה. את הסיפור הזה סיפר הרבי אלכסנדר, ורצה לומר עלינו, אוי גם עלינו, כמה מאיתנו יש, ואתן את זה בדוגמאות קטנות. תארו לכם למשל, בעל הולך לטייל עם אשתו. הוא הבטיח לה כבר 10 שנים שהוא יצא איתה לטיול בערב, וסוף סוף הם יוצאים לטייל.
אבל הוא הולך עם הפלאפון שלו, והיא הולכת עם הפלאפון שלה. והם מדברים. אני אלמד זכות. כנראה שיש להם שיחה חינם ביניהם, הם מדברים אחד עם השני. אז הם חיים לו פה. אחד מגיע לפגישי עם חברו, ובאותו זמן ראשו במקום אחר לגמרי. בעל קובע פגישה עם אשתו בתשע בערב בבית. הם מגיעים אחר כך לטיפול שלום בית. שואל אותה מטפל, תגידו מה הבעיה, אומרת אשתו, הוא מעולם לא יושב איתי. אומר לה הבעל, שקר וכזב. אני יושב איתך כל ערב, שעה שלמה. אומרת לה אישה, לא נכון, אומר, כן נכון. נו, מה האמת? מבקש הבעל, המטפל מהבעל, לומר בבקשה, מה הוא עושה בזמן שיושב עם אשתו. הוא אומר, יש לי מחשב לידי, מחשב נייד, יש לי טלפון ופלאפון, והוא עוסק בהם. עכשיו, מי צודק? הוא אשתו. לכאורה, הוא הצודק. משום שמה, הוא היה עם אשתו. אבל למעשה, האישה צודקת. הוא היה במחוזות אחרים לגמרי. אדם יסיים את החיים שלו. תארו לכם שהוא מכין את עצמו ל-120, והוא כותב, כל יום, מה עשיתי, איפה הייתי, בכל דבר ודבר. וכשהוא נפטר מן העולם, הוא מביא למעלה לשמיים ספר של 5,000 עמודים. וכשהוא בא לשם, שואלים אותו, איפה היית ומה עשית? מה עשית בי"ד לחודש אב? אין בעיה, הוא מוציא את הרשימה, הייתי בפתח תקווה. מצוין. בוא, אתה רוצה להראות לנו? מסתכלים? לא נכון. הוא אומר, זה לא יכול להיות. תבדקו. בודקים, יש להם בשמיים סרט. ובסרט הזה רואים שהוא נמצא בפתח תקווה. אתם רואים, הוא אמר, הייתי בפתח תקווה? לא אומרים לו. הגוף שלך היה בפתח תקווה. אבל אתה? אתה הפלגת למחוזות אחרים לגמרי. אתה היית בארצות הברית. אתה הלכת למחוזות של פנסה, למקומות אחרים לגמרי, בכלל לא היית במה שעשית. אלול זה הזמן לחפש את האני שלי. ועדיין לא סיימנו. אלול א' למד למד. אמת? א' למד למד יש לזה עוד פירוש. האות למד פירושה, אני הולך למקום מסוים. למשל, אני הולך לביתי. אני נוסע לירושלים. אפשר להגיד את זה בעריכות יתר קצת. אני נוסע אל ביתי. אני נוסע אל העיר ירושלים. א' למד זה הליכה לעבר המטרה. ולמד זה גם הליכה לעבר המטרה. אין לך מילה מייצגת הליכה לעבר המטרה יותר מאשר א', למד שזה אל, ועוד למד שזה ל. זה שתי האפשרויות לבטא הליכה לעבר המטרה. אז אני יודע שאני צריך לחקור ולחפור ולטור. אני יודע שאני צריך ללמוד וללמוד וללמוד. אני כבר מודע לכך שאני צריך ללמוד את האני שלי, ואני מודע שאני צריך לקחת את הכל אל ול. ואני לא יודע לאן. ואני לא יודע כמה זמן. התשובה לאן? א' למד. א' למד זה לא רק אל לכיוון מסוים. זה לא רק ליעד מסוים. א' למד זה השם של הכל. של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, כל המטרה של כל האדם היא בסופו של דבר להגיע אל בורו. להגיע אל הקדוש ברוך הוא. א' למד, אנחנו הולכים אל הקדוש ברוך הוא. והדבר הזה מרומז בצורה נפלאה בחודש אלול. כולם יודעים את מה שכתוב. זה פסוק בשיר השירים. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. אני לדודי ודודי לי, א', אני, לדודי למד, וד, אני לדודי, ודודי, וו, לי, למד. ובאמת למדנו עכשיו. הרי אנחנו הולכים בחודש אלול, הולכים אל הכל, אל הקדוש ברוך הוא. אבל מה אנחנו צריכים להביא לו כמתנה מיוחדת לקראת ראש השנה? אנחנו צריכים להביא לו את האני שלנו, שלמדנו וחקרנו. ולשם כך יש לנו 30 יום. למד זה גם 30. 30 יום. למה דווקא 30 יום? אומרת אסתר, ואני לא נקראתי אל המלך זה 30 יום. נו, אז מה אם לא נקראת אל המלך 30 יום? כשבן נולד בעולם, הזכרנו היום בשבוע שעבר את המילה בראשית. בראשית נוטריקון בן ראשון אחרי 30 יום תפדו. פדיון הבן אחרי 30 יום. להבדיל אבלות 30 יום. מה העניין הזה של 30? 30 זה התאזרחות במקום חדש. כך אומר לנו בעל הספר תרומת הדשן לפני כמה מאות שנה על הגמרא במסכת בבא בתרא, דף סמך ד'. מתי אדם מתחיל לשלם מיסים? מתי הוא אזרח בעיר? כשהוא נמצא 30 יום.
ואני לא נקראתי 30 יום אל המלך, אומרת אסתר, אני כבר לא אזרחית אצל המלך אחשוורוש, אני מפחדת. אני בא אל העולם, מתי אדם יוצא מחזקת נפל והופך להיות אזרח? אחרי 30 יום. ומתי להבדיל הופך להיות אזרח של העולם? שם, אחרי 30 יום אבילות. כל דבר שצריך התאזרחות הוא 30 יום. חודש אלול מחבר את השנה הקודמת עם השנה הבאה, כדי להכין אותי להיות אזרח של השנה הבאה עלינו לטובה.